מה זה שווה דורקס? שאלה טובה. כל בחורה שווה דורקס. מצחיק שווה דורקס. צריך להיות גבוה, חובה. יפה, יפה. ארגנטינאי. הגודל לא חשוב, העיקר לדעת איך הוא משתמש בזה. וייב לטיני כזה. יש לה חיוך, חצי מנה פלאפל. שאלה ירחיים קצת מלאות. אני שווה דורקס כי יש לי אחלה תחת. אני שווה דורקס כי אני הורסת. כי אני אוהבת סקס. שווה לא רק דורקס אחד, שווה את כל החבילה גם. אני שווה דורקס כי אני טובה במיטה. אני שווה דורקס. אני שווה דורקס. תגידו מה שתגידו. טוב, כל אחד בהגדרה שלו. מהיום אבל מה שבטוח, הולכים רק עם ששווה דורקס. המאמן של ברסה. פנלופה קרוז. ברד פיט, of course. בקאם ומסי. אלג'לינה ג'ולי כמובן. רוזן בר. שרפובה. אובמה לגמרי. קיאנו ריבס. מה צריך להיות בבחורה שלך כדי שהיא תהיה שווה דורקס? דופק. בלבד. עדיף. אז אם אתם מרגישים שאתם שווים דורקס, כנסו לתחרות שלנו ואולי תזכו בפרס חלומי. ותזכרו, no דורקס, no sex.